יש אנשים תורת המתגרשים בר מינן. אתם יודעים כמה כסף אנשים משקיעים בגירושים? אמר לו, קשיב טוב, מה שאתה עשית היום היה מסירות נפש גדולה ועצומה, גרם שמחה גדולה בשמיים, בזכות זה אתה תזכה לבן שארת עיני התורה ועולה בתורתו, יהיה גדול וענק, וזה נולד לו הרמה, רבי משה. ככה היה ענק. יכול לבבך, יכול מעודך, כסף, נכון, אבל מעודך, המון, עוצר. קודם כל רבונו של עולם. תראו מה זכה. אז זה כל אחד צריך לדעת, שבכל מידה ומידה שיש לאדם יכול להשתמש בה לטוב. יצר הרע לא צריכים לבטל אותו, אלא לכבוש אותו, להפוך אותו, להיות אותו אחד שידחוף אותי בעבודת השם. כי הוא אלוף בזה. יש לו כוח של אנדרנלין הכי חזק בעולם. אין בעולם כוח יותר חזק משל יצר הרע. הוא השאור, הוא המטפיח. את מה הוא יטפיח? תלוי את מה. תשים אותו בשטויות, יטפיח. תשים אותו בתורה, יטפיח לך את התורה. וזה תראו. שלך צדיקים איזה תאווה הייתה להם ללמוד תורה. מי שיכול לתאר איזה תאווה הייתה לרב עובדיה ללמוד תורה, אפשר לתפוס את זה. לכל הגדולים, איזה דבקות הייתה להם בזמן התפילה. יכולת לדבר איתם, העיני עולם הזה, זה דיבר עליהם, זה. זה נראה, זה כמו ילד שמשחק בארמון חול, וגדול מסתכל עליו, אומר לו, יש לי ארמון, ומסתכל, טוב, ארמון, שם יעזור לך. חדו, אתה ילד קטן, שיהיה ארמון. זה חול. הוא מבין שזה קשקוש. בגלל שאדם באמת מגיע, מטפס לרמות גבוהות ברוחניות, הוא מסתכל על העולם הזה כדברים בטלים.